היי יפות שלי, היום אנחנו באימון של חיזוק לכל הגוף. אנחנו הולכות לעבוד על חיזוק ממש של הפלג גוף העליון. אנחנו הולכות לתת איזשהו דגש ככה של חיטוב של בטן וישבן, ששם יהיה רוב המסה של האימון שלנו היום, וקצת לשחרר רגליים דפוסות, רגליים שאנחנו כזה עומדות עליהן הרבה כל היום, מסתובבות מתרוצצות. אז בואו נתחיל. אנחנו רוצות היום מזרון. אנחנו רוצות שהמזרון יהיה צמוד לקיר, ושתי משקולות. לי יש פה שתי משקולות של 2 קילו, אתם יכולות לבחור מה שבא לכם, זה יכול להיות מקילו עד 3 קילו, זה יכול להיות שקית אורז, זה יכול להיות בקבוק אקונומיקה, יכול להיות מה שבא לכם. אז אנחנו מתחילות. בואו ניקח נשימה עמוקה. ולשחרר, להוציא אוויר. מעולה, ראש נשען על כתף אחת, ממש להוריד את הכתפיים, להרגיש את המתיחה. אפשר לעצום עיניים רגע, ליהנות מהרגע הזה שאנחנו מקדישות לעצמנו. אני אוסיף להגיד שהאימון היום יהיה משהו כמו 20 דקות. חצי סיבוב קדימה, ראש נשען על הכתף השנייה, גם להוריד כתפיים, להרגיש את המתיחה. וראש בקדימה, סנטר נכנס לבית חזה. נרגיש את המתיחה בעורף. וואו, איזה כיף. נרים את הראש ויחד איתו, נעשה קצת סיבובים של הכתפיים אחורה, נפתח את בית החזה. מצוין. ונפתח פיסוק קטן ברוחב האגן, קצת סיבובים למותן. ברכיים יכולות להיות טיפה מכופפות. ולצד שני. מעולה, בואו נעשה 2 סיבובים החוצה, 2 סיבובים פנימה לכל ירך. ופנימה. מעולה, צד שני. ופנימה. מעולה, סיבובים לברכיים, אנחנו יכולות לעבוד הרבה על הרגליים היום. סיבובים לברכיים, צד שני. מצוין, ואחרון חביב, בואו נעשה קצת לכף רגל, לעקב, לקרסול. ורגל שנייה, 2 הצדדים. מעולה, ולשחרר טיפה. מצוין, אז כל מה שאני רוצה שהיום אנחנו נעבוד עליו, בגלל שאנחנו רוצות לאסוף מאוד את הבטן היום, זה להכניס את הבטן פנימה. אוקיי, שימו לב בעמידה שלי, איך אני נראית שאני עומדת ככה, שאני מוציאה את הישבן, אני משחררת את הגב, לבין שאני אוספת את הכל. אוקיי, האיסוף הוא בעצם להכניס את הישבן, ולנסות שכל העמוד שדרה, במקום שהוא יהיה מעוגל, אוקיי, במקום שיהיה לנו פה את כל הכימורים, אנחנו רוצות להפוך את הכל לקו ישר. בעצם פופיק נכנס לבפנים, ישבן נכנס, גב רוצה להתיישר, כמובן שלא עד הסוף, אנחנו לא רוצות גם להיות בקיצון, אנחנו רוצות לשמור גם על הכתפיים שהם בקו ישר, וזה המנח שאנחנו רוצות כל היום לחזור אליו. לא משנה אם נעשה עמידת 6, שכיבה או עמידה, פה אנחנו רוצות להיות. אז בואו נתחיל, אנחנו לוקחות את 2 המשקולות, נשארות בעמידה, 2 ידיים ישרות, פיסוק גדול, ממש, אצבעות כלפי חוץ, מזכירה לכם, אנחנו אוספות, מכניסות, יורדות, עולות, ידיים באות לחזה. ידיים מתיישרות, מובילות אותנו למטה, וחזרה. מעולה. מזכירה לכם, כל הזמן אני רוצה שתחשבו על המנח של הישבן ושל הבטן. עכשיו, כשאנחנו יורדות למטה, הטוסיק קצת יצא מן הסתם, אבל כשאנחנו עולות, אנחנו רוצות להחזיר את הכל למקום. אוקיי? אני מראה לכם מהצד. פיסוק רחב. אני פה, יורדת, הטוסיק יצא, עולה, הטוסיק נכנס. אוקיי? תנועה איטית. זה לא על החזרות פה, זה יותר על האיכות. בואו נעשה עוד 3. וכמו שאמרתי, זה על האיכות. אז עדיף לי שתעשו תנועה איטית ומדויקת. אחד אחרון, בואו נשאר למטה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, עלינו למעלה, ושימו לב מה אנחנו עושות. פעם אחת רגל ימין עולה על קצת האצבעות, יד שמאל עולה, 2 יורדות. וצד שני, רגל יד נגדית, כל פעם אחרת עולה. בואו נעשה 4 לכל צד. 4. מצוין, ופה אני ממש רוצה שנכניס את הישבן. מה שדיברנו על המנח. עוד 2 אחרונים. יאללה, אלופות. ו1. מצוין. בואו נסגור קצת את הרגליים. אנחנו עוברות לסקווט רגיל. שימו לב, יש לנו פה כמה דברים. אנחנו יכולות לעשות איזושהי קומבינציה. אז אנחנו מתחילות מסקווט רגיל. ידיים פשוט נשארות ישרות.
יורדות, עולות, מכניסות את האגן. אוקיי? מפה אנחנו מתחילות, לאט לאט אנחנו נוסיף. יורדות, עולות, יורדות, עולות. מצוין, בואו נעשה עוד 5. עוד 4. 3. עוד 2. עוד 1. מעולה, שימו לב מה אנחנו עושות. אנחנו יורדות, בעלייה, אנחנו מעלות את יד ימין ורגל שמאל באוויר, וחזרה, יורדות. עדיין ימין. תנועה איטית בעלייה. מעולה, שימו לב, אני ממש עושה את זה לאט, את כל העלייה, גם ככל שאנחנו נעבוד פה יותר לאט, הבטן תעבוד יותר טוב, וגם פה אני מזכירה לכם, אנחנו לא עולות ככה, אנחנו עולות כשהכל מוכנס, אוקיי? בואו נעשה עוד 2. אחד אחרון, אני רוצה שננסה להישאר עם הרגל למעלה, ורק יד, מזכירה לכם, אנחנו מכניסות פה את הבטן, ושימו לב, יד צמודה לגוף, מרפק מצביע החוצה. עוד 3. אלופות. 2. 1. בואו נשאיר יד למעלה. נפתח את הרגל, נסגור. נפתח, נסגור גם פה, תחשבו על הבטן. מעולות. עוד 3. 2. 1 אחרון. מעולה, ונשחרר, תכף אנחנו עושות צד שני. נשחרר. מצוין, אנחנו חוזרות לסקווט. פיסוק רגיל. יורדות. עולות, מכניסות אגן. יורדות. עולות, מכניסות אגן. עוד 3. עוד 2. מצוין. אחד אחרון. מזכירה לכם, אנחנו ממשיכות. עלייה, יד ורגל נגדית. החלפנו צד. עלינו. הפעם רגל ימין. כן, רגל ימין, יד שמאל. מצוין. מזכירה לכם, אנחנו מכניסות את הבטן בעלייה. זה לא פה, זה פה. שימו לב, זה גם מרים לי את הברך שאני עושה את זה. כי הבטן בעצם נכנסת יותר לעבודה. בואו נעשה עוד 4. 3, תנועה איטית. לשמור על המנח של הגוף. ממש הפופיק פה שהוא נכנס, זה משנה את העבודה מקצה לקצה. בין מה שאני רוצה שנעבוד עליו לבין לסמנב את התרגיל הזה. אוקיי, אני חושבת שיש לנו עוד 1, או שעשינו את ה1 הזה כבר. מעולה, אנחנו נשארות למעלה, רק יד. יורדת. עולה, שימו לב, מרפק החוצה. מרפק כלפי המסך. יד יורדת עד הסוף ועולה, בואו נעשה עוד 3. מזכירה לכם, פופיק נכנס. 2. 1 אחרון. יד נשארת למעלה, רגל נפתחת, נסגרת. נפתחת, נסגרת, מעולה. עוד 4. 3. עוד 2. 1 אחרון. מעולה, ולשחרר, לנער. אנחנו עוברות לשכיבה על הגב. מביאות את המשקולות לידינו. ממש אחת מכל צד. ואנחנו מתחילות רגע בתרגיל פשוט. רגליים מכופפות. נביא את הישבן יחסית קרוב לכפות הרגליים. אוקיי? ורגליים שיהיו צמודות לקיר, כי תכף נתחיל להשתמש בו. ואפשר להביא ממש את הישבן מאוד מאוד קרוב. הוא לא צריך לגעת, אבל נגיד שימו לב שיש כף יד בין לבין. אוקיי, אנחנו שוכבות על הגב. בואו ניקח נשימה עמוקה. מעולה, ובהוצאת אוויר הבאה, אני רוצה שנדביק את כל החוליות של הגב לרצפה. נכניס אוויר, נרים. חזרה אני מקצינה לכם כדי שתראו במצלמה. והוצאתי אוויר, הדבקתי את הגב. אתם ממש יכולות לשים אצבעות על ההתחלה, על החיבור, ולהרגיש איך פתאום נפתח פתח, ואתם סוגרות את הפתח הזה. בהוצאת אוויר הדבקנו. הכנסנו אוויר, חזרנו למצב ניטרלי. בואו נעשה את זאת פעמיים.
מעולה, פעם אחרונה. מצוין, בתנועה הזאת אני מניחה שהרגשתם שעצם הזנב מתרוממת למעלה. ברגע שהוצאנו אוויר וכל החוליות נדבקו לרצפה, עצם הזנב עלתה. אז אנחנו מניחות שתי ידיים לצד הגוף, ואנחנו ממשיכות את התנועה. הוצאנו אוויר, עצם הזנב התרוממה, מובילה אותנו לעלייה כמה שיותר גבוה. עצמות רוצות להגיע למעלה, והכנסת אוויר, חזרנו חוליה אחרי חוליה. תנועה איטית. עוד הפעם, הוצאנו אוויר. הכנסנו. הוצאנו. הכנסנו. מצוין. לתנועה הזאת אני רוצה שנוסיף, אנחנו לוקחות שתי משקולות בשתי הידיים. ידיים ישרות מעל העיניים, ובהוצאת אוויר עלינו למעלה, ורגליים באות לכיוון קודקוד הראש. שימו לב, המרפקים שלי נשארים כלפי התקרה, יחסית קרובים, הם לא נפתחים לי והם לא הולכים אחורה, הם נשארים במקום. בעצם הזרוע שלי נשארת 90 מעלות לרצפה, ורק האמה שלי מתכופפת ומתיישרת. אז הוצאתי אוויר, הלכתי אחורה, האגן עלה, הכנסתי אוויר, הכל חזר לנקודת האפס. שוב, הוצאתי אוויר, חוליות אגב נדבקות, עצם הזנב הובילה אותנו למעלה, ידיים הולכות לכיוון הקודקוד, חזרה. מעולה, הוצאה, חזרה. ממש תתעקשו על התנועתיות שאני מדברת עליה, שזה לא יהיה רק עלייה ירידה, ממש להיכנס לפרטים הקטנים. מעולות, בואו נעשה עוד פעמיים. פעם אחרונה. בואו נשאיר את האגן באוויר ורק ידיים עולות, יורדות, עולות, יורדות, עולות, יורדות. עוד 3. מעולה. עוד 2. אחד אחרון, בואו נעשה קטנים, קטנים, על 90 מעלות. קטנים, קטנים. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. נחזיר את הידיים ישרות, עדיין אנחנו יכולות לשים את המשקול, ואנחנו יכולות גם להוריד את האגן, עוד טיפה להתקרב לכיוון כפות הרגליים, ואנחנו נרים את כפות הרגליים על הקיר. ממש ב-90 מעלות, ואותו דבר אנחנו עושות פה. הוצאת אוויר, הדבקנו את כל החוליות, אגן התרומם, שימו לב שהפעם אנחנו עולות יותר גבוה, ושימו לב שזה נעים לכם בעורף, אוקיי? וחזרה. עוד הפעם, הוצאנו אוויר, אגן התרומם, וחזרה. שימו לב, התנועה הזאת היא הרבה יותר אינטנסיבית, אז לאט יותר, בדיוק יותר, בהקשבה לגוף. עוד הפעם, הוצאנו אוויר. וחזרה. בואו נעשה את זה עוד 3. מצוינות. עוד 2. אחד אחרון, אנחנו נשארות למעלה. מצוין, אנחנו נשארות פה. אם פחות נעים לכם עם הכתפיים, אפשר טיפה להוריד. אוקיי, אני מעדיפה כמה שיותר למעלה, הישבן יעבוד יותר חזק, אבל אנחנו רוצות שיהיה לנו נעים, אז תמצאו את האיזון בין לבין, ואנחנו מיישרות רגל ימין, נוגעת בקיר, עולה גבוה, חוזרת. רגל שמאל, נוגעת בקיר, פוינט חזק, באה לכיוון הראש, חוזרת, חזרה למקום, וימין, ושמאל. בואו נעשה עוד 3 לכל רגל. מעולה. עוד 2. ואחד אחרון. מצוין, ואנחנו נוריד את האגן. אפשר להשאיר את הרגליים למעלה. הופה. מעולה, ואנחנו בעצם מנתקות אותה ממש סנטימטר מהתקרה. אנחנו שומרות על 90 מעלות במפרק הירך. אם אתם צריכות ללכת קצת אחורה, קצת קדימה, 90 מעלות במפרק הירך ו90 מעלות במפרק הברך. אנחנו מנתקות, ושימו לב, ידיים עדיין נשארות, אנחנו מדביקות עוד הפעם את הקשת לרצפה,
משחררות. מדביקות את הקשת לרצפה, משחררות. מדביקות, משחררות. אתם אמורות להרגיש ממש את הרחב בטני, את הבטן עובדת מעולה. אז רגליים באוויר, מדביקות, משחררות. מדביקות, משחררות. עוד הפעם. מעולה, עוד 4. עוד 3. עוד 2. אחד אחרון. מצוין. בואו נחזיר את הרגליים לקיר. אני רוצה שוב 2 ידיים עם המשקולות מעל העיניים. אוקיי? הפעם שימו לב הם לרוחב, הם אחת לצד השנייה. מעולה. וכל פעם אנחנו מנתקות רק רגל אחת, מדביקות את הקשת של הגב לרצפה, ובאותה תנועה אנחנו יורדות לצדדים, מרפקים רוצים להגיע לרצפה, משקולות עדיין רוצות להיות גבוה לתקרה, וחזרה, חזרנו, החזרנו את הגב למצב מישורי. עוד הפעם, ניתקנו רגל שנייה, גב נדבק לרצפה, פתחנו, סגרנו. צד שני, ניתקנו, הדבקנו את הגב, פתחנו, סגרנו. מזכירה לכם, בהוצאת אוויר אנחנו בעצם עושות את הכל. בואו נתכלל את זה. בהוצאת אוויר הדבקנו את הגב, ניתקנו את הרגל ופתחנו את הידיים. אז חזרה. מעולה, אני רוצה עוד 6 לכל צד. מצוין, 5. עוד 4. ממש חשוב לי שתשימו פה דגש על הגב, שהגב אכן נדבק לרצפה, כי פה בעצם הבטן שלנו עובדת. עוד 3. מצוין, עוד 2. עוד 1. מעולה, בואו ננתק רק רגל ימין, גב נדבק והוא לא חוזר לעצמו, רק הידיים נפתחות, נסגרות, נפתחות, נסגרות, רגל באוויר, גב דבוק. עוד 3. מעולה. 2. 1. צד שני, רגל שנייה, מהר. מעולה, רגל באוויר, גב דבוק, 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 דבוק לרצפה. עוד 3 אלופות. עוד 2. עוד 1 ו2 רגליים באוויר, גב דבוק, ידיים מתחברות, וכמו שעשינו מקודם, לכיוון הקודקוד, חזרה. לקודקוד חזרה, גב דבוק לרצפה. עוד 5. 4. עוד קצת. 3. 2. 1. ונשחרר הכל. אפשר לשחרר את המשקולות. אפשר להתרחק מהקיר. מה זה אפשר? צריך להתרחק מהקיר. רגליים ישרות. בואו ניישר רגליים לכיוון קיר אחד. ואת הרגליים פוינט חזק. ממש כאילו אנחנו מתחות מצד לצד. מישהו מותח אותנו מהעיניים, מישהו מהרגליים. נרגיש את המתיחה בבטן בכל נשימה עמוקה. מעולה, ונחבק ברכיים אלינו, קצת נתנדנד מצד לצד. נעשה מסאז'. מעולה. אפשר להוריד את הרגליים לכיוון הרצפה, קרסול שמאל עולה על ברך ימין, ונחבק את ברך ימין אלינו. נרגיש את המתיחה בישבן. ככל שנחבק את הברך יותר אלינו, נרגיש יותר מתיחה, ואפשר אפילו עוד יותר לפתוח את הברך כדי להרגיש את המתיחה. ואותה הרגל שאנחנו מחבקות, רגל ימין, ניישר אותה לכיוון התקרה. ונשחרר, אנחנו מחליפות רגליים, קרסול ימין עולה על ברך שמאל, נחבק את ברך שמאל אלינו, ונרגיש את המתיחה בישבן ימין. אפשר לעצום עיניים, לנשום עמוק. מעולה, ניישר את הרגל אלינו. מעולה, ונשחרר, אפשר ליישר רגליים, ישיבה מזרחית, מה שנוח לכם. בואו נחבק יד אחת, יד ימין באה לכיוון. יד שמאל מחבקת אותה, מבט לכיוון. כתף ימין. ונפתח ידיים גדול, צד שני.
קחו נשימה עמוקה. תגידו לעצמכם תודה על הזמן הזה שהקדשתם לעצמכם, לגוף שלכם, לחזק, לשחרר, לכתב, לנפש, לאנרגיות שלכם, אלופות. ולשחרר, מעולה, לאט לאט אפשר דרך הצד, נעלה לישיבה. מעולה, ובואו ניקח נשימה עמוקה. נימתח לתקרה, ולצד אחד, ולצד שני, ונשחרר. עוד הפעם נשימה עמוקה. אלופות, איזה כיף שבאתם והקדשתם זמן לעצמכם, לחזק, לכתב, לשחרר, אפילו אנרגטית, להרגיש שאת משקיעה בעצמך את ה-20 דקות האלה שהיינו פה. אז תגידי לעצמך, כל הכבוד, אני גאה בך.